יש יכולת מצוינת להתמודד עם הגדולים והאסטרטגיים. נשים אותם בצד. אז זהו, את מה שרוחתם הם לוחמי אחים. רגע, מי שרוחתם, כן. והקטנים, מה שהם עושים, הם מנצלים את הקרבה, הטסים בזמן מסתר, נחשפים לרגע קצר, וכאשר אין מספיק זמן לגלות ולהיערך. עכשיו, זה לא שלא ידענו תמיד על כטב"מים ועל היום מתפתח. ומה שיש באוקראינה זו לא הפתעה. ולכן צריך כן יכולת, ומה שמנסים כרגע, עם מערכות כאלה ואחרות לתת פתרון ביניים, אבל השכבה הנמוכה הזאת מחייבת פתרון רובוסטי. ויכולת של הלייזר, שייכנס כנראה בשנה הבאה, יש פוטנציאל לא רע, אבל לא רק. האם יכול להיות שהרי בתאוריה בנוסף, כוחות היו בשטח, שנה לכאן לעניין מי שיבוא לרענות, ולקחנו שם חומרים, גם כתובים וגם לקחנו חומרים פיזיים. האם יכול להיות שהצלחנו לפתח משהו שעושה לנו להתמודד עכשיו עם חיזבאללה, לא המבצע הזה שעשינו בנוסף? באיזה מובן אתה יכול להתמודד? לקחתי, אני יודע איך המכ"ל שלנו שעובד שלנו בכלים, ואני יודע